נפתור שאלה עכשיו משאלון 581, זה קיץ 2013, מועד ב', שאלה 8. יאללה, לעניין. הקישור שלה נמצא למטה. הנקודה E היא אמצע הקטע AB. זה שווה לזה, E אמצע AB, בסדר? ומשולש, ישר זווית AF, על הקטע AB בונים מלבן, בסדר? ABCD זה מלבן. ומשולש ישר זווית AFB, כאשר הזווית הזאת 90 מעלות, היא הישרה. כמתואר בסרטוט, נתון זווית ECB זה X, ונתון זווית FAB, זה שני X. אוקיי, נסמן את אורך הקטע AB ב-H, כל זה זה יהיה H, אז זה בעצם חצי H, וזה חצי H. אוקיי. מהו תחום הערכים האפשרי בעבור X? מהו תחום הערכים האפשרי בעבור X? אז שיש דברים כאלה, פשוט תשימו כל מגבלה שיש. כל מגבלה שיש. למשל, אני רואה X פה, X זה זווית, אז קודם כל הזווית צריכה להיות גדולה מ-0. נכון? אז היא זווית, X היא זווית במעגל הזה, במלבן הזה, אז היא צריכה להיות קטנה מ-90, או למשל, היא בתוך המשולש הזה. ישר זווית, אז צריכה להיות קטנה מ-90. כל תנאי שאני רואה, גם בגיאומטריה וגם בזה שואלים שאלות כאלה, אני מוסיף. אני רואה שגם פה יש זווית 2x, אז כמובן שאני אוסיף, היא צריכה להיות גדולה מ-0, וגם היא במשולש ישר זווית, לכן היא צריכה להיות קטנה מ-90. אפשר שתי זוויות של ישרות בתוך משולש. אז זה תנאי אחד, אני רואה, זה, אם נחלק ב-2, נקבל x גדול מ-0, קטן מ-45, אז התנאי הזה גובר על זה, כן? אם אומרים שה-X שלנו צריך להיות קטן מ-45 וזה אומר X צריך להיות קטן מ-90, זה עונה על זה, ולכן זה התנאי. האם יש עוד מגבלה? לא, אני לא רואה. בסדר, אנחנו לא רואים פה עוד מגבלה, ולכן זו תהיה הדבר, התשובה. בסדר, תמיד תזכרו להוסיף את כל, להסתכל את כל תנאי שאתם רואים, כל תנאי שאתם רואים, להסתכל ואחר כך לחפש את התנאי שבעצם כולל את הכל. ב' הביאו באמצעות X ו-H את ההפרש בין הקטע CE לבין הקטע AF. הפרש בין CE ל-AF, כלומר, נעשה CE פחות AF. הם רוצים שנעשה CE פחות AF. אז בעצם צריך לבטא את CE, לבטא את AF ונחסר ביניהם. CE. באמצעות X ו-H. אז לא נראה ש-CE יהיה בעיה לבטא אותה באמצעות המשולש ישר זווית הזו. אז זה. יש לנו פה את X, את הזווית, יש לנו ניצב מול, ואנחנו רוצים לבטא את היתר. ניצב מול ויתר, מי זה? איזו... זה סינוס. סינוס X שווה לחצי H, נרשום את זה אולי ככה, חלקי היתר, חלקי C. נוסיף פה אחד, ושימו לב, אמרנו תמיד שיש שבר, שבר שווה לשבר, רוצים את זה, תמיד כפל באלכסון, זה כפול זה, חלקי זה. CE שווה, CE זה חצי H, כפול אחד, חלקי סינוס X. זה כפול זה חלקי זה. מי שרוצה לפרוט את זה במקום חצי, אפשר לעשות, זה חצי H, או זה H חלקי 2, נכון? זה H חלקי 2, חלקי סינוס X, אז לפי כלל האוזן זה עולה לפה, וקיבלנו H חלקי שני סינוס X. אז נרשום את זה אולי ככה. H חלקי, בסדר? כלל האוזן, כאילו תוסיפו פה אחד, והנה זה עולה לפה, זה עולה לפה. כי חצי H זה בעצם H חלקי 2. אז מה אמרנו? אז CE שווה ל-H חלקי 2 סינוס X. מינוס, עכשיו נבטא את AF, בואו נסתכל, משולש AF. מצוין, גם הוא ישר זווית. יש לנו H, את היתר H, ויש לנו זווית פה, מבוטאת באמצעות X, מצוין. צריך לבטא את AF. אז, מה נעשה? מה נשתמש? יש לנו את הזווית הזו, שימו לב, לא להתבלבל. זה ניצב ליד, שאנחנו צריכים אותו ליד הזווית, וזה היתר. ניצב ליד ויתר. אז קוסינוס, בסדר? קוסינוס 2x שווה
AF ניצב ליד חלקי יתר, חלקי H, היתר זה H. ופה זה מאוד פשוט, זה כפול זה. AF שווה H כפול קוסינוס 2X. אוקיי, אז מינוס H קוסינוס 2X. ענינו על הסעיף, לבטא את ההפרש בין CE ל-AF. CE ל-AF. מיצו את הערך של X שעבורו ההפרש בין CE ל-AF הוא מינימלי. בעצם, זו פונקציה, נקרא לה G. GX, שהיא מבטאת את ההפרש בין CE ל-AF. ושואלים אותנו, מיצו את X שעבורו יתקבל פה מינימום. ההפרש יהיה מינימלי. במילים אחרות, מצא את X שיגרום לפונקציה הזו להיות מינימלית. זו פונקציה שמבטא את ההפרש בין C ל-AF, רוצים את המינימום. מה ה-X שגורם לזה להיות מינימום? אז ה-X שלנו זה משתנה, ולכן H זה בעצם פרמטר, זה מספר. אנחנו נתייחס אליו כאל מספר. אז איך מוצאים נקודת מינימום? פשוט גוזרים. ברשים ל-0. G-tag שווה. אני אשאיר את ה-H, אפשר היה להוציא את ה-H החוץ, אבל טוב, נשאיר את זה. זה, נגזרת של זה, זה 0, כפול מכנה זה 0, פחות. עכשיו, נגזרת של זה, מה נגזרת של שני סינוס X? זה שני קוסינוס X, נגזרת של המכנה, כפול מונה. כפול מונה, הנה, אתם רואים, השארתי לו מקום. זה משנה איפה אני שם אותו, את ה-H, פה, או פה, או פה, אין חשיבות בכפל הסדר. עוד פעם, נגזרת של המונה, כפול מכנה זה 0, נגזרת של המכנה זה זה, שני H כפול קוסינוס כפול המונה. חלקי 4 סינוס בריבוע X. חלקי מכנה בריבוע, 2 בריבוע, סינוס בריבוע. פחות H כפול, מה נגזרת של קוסינוס? זה מינוס סינוס 2X. שימו לב, נגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס 2X כפול נגזרת פנימית, כפול 2. זה רק צריך להיות בסוגריים כזה. אם נעשה סדר, השתיים יכול לעבור לפה, גם המינוס, שימו לב, זה כפל, זה לא פחות. זה כפל, אז יש לנו מינוס כפול מינוס, זה פלוס, כבר אפשר לוותר על המינוס הזה. והשתיים כפול זה כפול זה, השתיים יכול להיות פה. אז זה יותר מסודר. זה בעצם פלוס שני H סינוס שני X. זו הנגזרת, אפשר לעשות פה קצת סידורים. 2 ו-4 נצטמצם, נקבל פה 2. ה-0 אפשר לוותר עליך, פה ה-2 הלך, פה יהיה 2. זו הנגזרת, אפשר לעשות לה מכנה משותף, אבל נוותר רגע, בסדר? נוותר רגע למכנה משותף. זו הנגזרת, אני לא רואה בעיה להציב בביטוי הזה בהמשך. להשוות ל-0, כן? להשווה את זה ל-0. אז את זה אני אעביר אגב, כדי שיהיה בפלוס, ובואו נראה מה נקבל. זה יישאר פה, שני H, סינוס שני X, אתה תישאר באגף שמאל, ואותך נעביר לאגף ימין, H, קוסינוס X חלקי שני סינוס בריבוע X. גם פה אני יכול להוסיף אחד, כדי שנמחיש את הכפל בהצלבה, נעשה כפל בהצלבה. נקבל פה 4, H, כן, 2 כפול 2 זה 4, H, סינוס 2x כפול סינוס בריבוע x שווה, וזה כפול זה, h קוסינוס x. זו זהות של זווית, קודם כל אפשר לחלק ב-h, נעיף אותו מפה, זה מספר, הצטמצם. סינוס 2x זה יכול להתפרק למה? סינוס 2x זה זהות של זווית כפולה, זה מתפרק לשני. סינוס X קוסינוס X. זה זה. כפול סינוס בריבוע X. כפול זה. לא נגענו בזה. שווה H קוסינוס X. 4 כפול 2 זה 8. סינוס כפול סינוס בריבוע זה סינוס בשלישית X. סינוס כפול סינוס בריבוע. סינוס בשלישית X. כפול קוסינוס X. שווה קוסינוס X. אני יכול להעביר את הקוסינוס לצד השני, ואז להוציא גורם משותף. אני אסביר את זה רגע. זו הפונקציה,
אני לא יודע אם צריך אותה, לא צריך. כן, אפשר להביא רגע את הקוסינוס, נראה לכם בדרך אחת, 8 סינוס בשלישית x קוסינוס x מינוס קוסינוס x שווה 0. ועכשיו נוציא גורם שותף, קוסינוס x, 8 סינוס בשלישית, זהו, קוסינוס יצא, מינוס 1. אם הוצאנו את כל זה, אז יהיה במקומו 1, שווה 0. ולכן כשיש לנו מכפלה של שני ביטויים, או שזה 0, או שזה 0. אז יש לנו אפשרות אחת, קוסינוס x שווה 0. אם נלך למחשבון, מתי אנחנו מקבלים שקוסינוס שווה 0? זה כאשר x שווה 90, ואפשר להוסיף ועוד 180, לא חשוב, אבל זה לא רלוונטי לזוויות שלנו. x שווה 90. x שווה 90 זה לא מסתדר לנו, כי אמרנו שהתחום שלנו הוא בין זה לזה. בסדר? אז פה גם אמרתי, מי שיודע את זה מראש, אני רוצה לחלק בקוסינוס x. כאילו, במקום להוציא גורם שותף. מישהו אומר, אולי אפשר לחלק בקוסינוס. האם מותר לו? כן, אבל לנמק. להגיד שקוסינוס שונה מ-0. נחלק בקוסינוס x, זה שונה מ-0, כי x לא שווה 90. כי מה שמאפסת קוסינוס זה 90. אז מותר לי לחלק בקוסינוס, וקיבלתי שזה בדיוק את התנאי הזה. בסדר, זו דרך אחת, אבל לנמק. לנמק למה אני מחלק בקוסינוס x. לנמק. אני ממשיך את הדרך הזו, אמרנו, זה שווה לזה, זה לא נותן לנו פתרון, ואפשרות שנייה שזה. בסדר? בוא ניקח את זה. 8. סינוס בשלישית x, מינוס 1 שווה 0. נעביר את ה-1 לצד שני, זה בעצם שווה 1. וזו מה שהתכוונתי. זה שווה 1, אם נחלק. סינוס בשלישית x שווה שמינית, שורש שלישי זה רק תוצאה חיובית, זה יהיה חיובי רק. סינוס x שווה חצי. נעשה שיפט סינוס, x שווה 30. בפועל, כשאנחנו עושים סינוס, נכון? זה גם מה שיוצא לנו, ו-180 פחות מה שיצא לנו, פחות המחשבון. אז זה 180 פחות 30, אז גם x שווה 150. כמובן שזה לא רלוונטי אלינו, כי ה-x שלנו בין זה לבין זה. ולכן x שווה 30. זו התשובה היחידה, אנחנו רק צריכים לוודא שבאמת זה גורם למינימום. גורם למינימום, אז עושים מעין טבלה קטנה. לא לשכוח, לא לחרוג מהתחום. רגע, חק את זה, עד עכשיו השארנו את הנגזרת בשביל זה. אז יש לנו טבלה, ה-x שלנו הוא בין 0. ל-45, שלא נציב משהו מעבר, וצריך להציב בנגזרת ערך מפה וערך מפה. 40. הנה הנגזרת לפניכם. תזכרו ש-H הוא בעצם גורם שותף. אם זה מבלבל אתכם, בא להציב, תזכרו ש-H גורם שותף, ואפשר להוציא אותו החוצה. עכשיו, H הוא חיובי. H הוא חיובי. אז מי ישפיע על הסימן של הנגזרת? רק הביטוי הזה. כשהוא יהיה שלילי, הכל שלילי, כשהוא יהיה חיובי, הכל חיובי. בסדר? זה פה מינוס. תציבו 20 בנגזרת, תקבלו מינוס, תקבלו. תציבו 40, תקבלו פלוס. יכול להיות שאתם תראו בכל מיני מקומות שעונים תשובה בפאי, ברדיאנים, בפאי. אל תעשו את זה. כל עוד אנחנו עוסקים בטריגונומטריה, אמנם זה כאילו קצת מבלבל אותנו, נכון? זה חקירה טריגונומטרית כזו, של פונקציה טריגונומטרית. אבל תראו, אנחנו מדברים, כשמביאים לי את זה בגיאומטריה, כן? בעיית קיצון גיאומטרית, תדברו במעלות. זה עלול לבלבל אתכם. אנחנו לא, שאנחנו מדברים בגיאומטריה במישור, טריגונומטריה במישור, אנחנו רגילים לזוויות, 30 מעלות, ולא פאי חלקי 6 ודברים כאלה. זה עלול לבלבל אותנו. בסדר? 30 מעלות, אז נוח לי לראות, רגע, זה בתחום, זה כן בתחום, לא בתחום. לא להתעסק עם פאי, עם רדיאנים, בחקירה של פונקציה, בעיית קיצון, טריגונומטרית מהסוג הזה. בסדר? לדבר במעלות. אז מצאנו ש-X שווה 30 והוא גורם למינימום. תעשו הצבא כמו שצריך ולא צריכה להיות בעיה.
בסדר? H נוטרל, אז אפשר להציב פה. טוב. טטטם, כן, הכל בסדר. כן, עכשיו אומרים לנו, בעבור הערך של X שמצאת, כלומר עבור 30, מצא את היחס בין שטח המלבן A, B, C, D, לבין שטח המשולש A, F, B, בעבור ה-X שמצאת, כלומר X שווה 30, תמצא את היחס בין המלבן לבין המשולש. אז נראה לי, זכרו, תמיד שיחס, משהו חלקי משהו, מתבטלים לנו כל מיני פרמטרים, בסוף אנחנו מקבלים מספר טהור, בלי שום דבר, בלי יחידות, בלי כלום. אז זו 30, לא לשכוח, זו 60. זה H, זה H. בואו נראה מה אנחנו נעשה. זה 60, זה 30. אפשר לבטא את שטח המשולש, נכון? משולש צלע כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. אז תראו, משהו שנוח לי לעשות את זה מיידי, כל זה זה H, ויש לי פה זווית 30. איך קוראים למשולש הזה? משולש ישר זווית שיש לו זווית 30, משולש הזהב. במשולש כזה, הניצב שמול ה-30, הניצב שמול ה-30, כלומר AF שווה לחצי מהיתר. היתר זה H, אז זה חצי H, ואז מצאתי אותו מהר, כאילו. אני יכול לבטא את שטח המשולש הזה. איפה הוא אמור להיות? למטה או למטה? מעלה? אמרו בין שטח המלבן לבין שטח המשולש. אז בואו נרשום את שטח המשולש. צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. כלומר זו, כפול סינוס 60 חלקי 2. זה הולך ככה, H כפול חצי H כפול סינוס 60, סינוס הזווית שביניהם, חלקי 2. אפשר לסדר את זה, אבל בואו נבטא את שטח המלבן ונראה מה אנחנו עושים כל הדבר הזה. שטח המלבן, אז יש לנו אורך כפול רוחב, נכון? יש לנו את האורך הזה, זה H. בואו נבטא את הרוחב, הרוחב זה BC. איך אפשר? אפשר שוב באמצעות משולש CBE. יש לנו ניצב מול ויש לנו ניצב ליד, שאותו אנחנו צריכים. אז מה משתמשים? בטנגנס. טנגנס 30. הזווית הזו, ניצב מול, חצי H, חלקי ניצב ליד, BC. אני אשים פה אחד, לא לתרגם, יותר נוח עכשיו כרגע לא לתרגם את זה למספרים וכל מיני כאלה, כי לפעמים זה יכול לבלבל. זוכרים מה אמרנו? רוצים את זה תמיד, כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה, כלומר BC, אתה שווה חצי H, כפול טנגנס 30. זה כפול זה חלקי זה, סליחה. חצי H זה כפול זה חלקי זה. חלקי טנגן 30. תכף נראה אם צריך להעביר. אז זה BC. אוקיי. אז שטח המלבן זה BC כפול זה, כפול H. לא צריך חלקי 2, נכון? חצי H חלקי טנגן 30 כפול H. זה שטח המלבן. אז אני יכול לשים את זה פה, כפול H, זה אותו דבר, בצד או פה, וזה H בריבוע, גם פה אם אני אסתכל, זה חצי, זה גם H בריבוע. בעצם, זה חצי H בריבוע. כלל האוזן, אני יודע שזה עולה לפה וזה עולה לפה, לא נתעצל, בואו נרים את זה כדי שלא נתבלבל. חצי H בריבוע, השתיים עולה לפה, כן, שימו לב, זה עולה לפה. וזה עולה לפה. אז כפול 2 חלקי חצי H בריבוע, זה עולה לפה. סינוס 60 כפול טנגן 30. מי שרוצה כל הזמן הזה להשתמש במחשבון, לפרק את המספרים האלה, אז זה מאוד פשוט. לוקחים חצי כפול סינוס 60 חלקי 2, יוצא לכם מספר עם H בריבוע. אבל תראו, זה וזה לדוגמה מצמצמים כל הביטוי הזה. וזהו, נשאר רק לעשות פה סדר, אז בואו ניקח את המחשבון רק. אז נראה שהוא לא על רדיאנים, כי פתרנו פה חקירה. כן. 2 חלקי סינוס 60, חלקי טנגן 30, קיבלנו 4. אז היחס בין השטח של המלבן לבין שטח המשולש זה 4. בסדר? עוד פעם, לא חייבים את כל הקשקושים שאני עשיתי. מי שכבר בשלב הזה, לדוגמה, לוקח את המחשבון,
עושה חצי חלקי טנגנס 30, זה יוצא לו שורש 3 חלקי 2 h בריבוע חלקי, ואת כל הדבר הזה מה אני עושה? חצי כפול סינוס 60 חלקי 2, יוצא לי שורש 3 חלקי 8 h בריבוע, זה וזה מצמצם, לוקח את המחשבון, עושה זה חלקי זה, זה חוזר לי 4. בסדר? לא חייב את האקרובטיקה הזו. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו אליי לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.